שלום לכולם, שמי רלי אהרוני, אני מורה לגיאוגרפיה בראשון לציון ואני שמחה להיות כאן היום. נושא השיעור שלנו היום זה אקלים, ואנחנו נתמקד בשני דברים מאוד מאוד חשובים. אחד, נכיר את האקלים. מה זה אקלים לעומת מזג אוויר ומה מאפיין את האקלים? איך אנחנו אוספים מידע על המאפיינים של האקלים? זה יהיה בחלק הראשון. ובחלק השני אנחנו נדבר על גורמי האקלים. מהם הגורמים שיוצרים לנו אזורים שונים של אקלים? למה יש לנו סוגי אקלים שונים בכל העולם? אז זהו, קודם כל נתחיל את בהבדל בין אקלים ומזג אוויר, מאפייני אקלים, ובחלק השני של השיעור, גורמי אקלים. אנחנו מדברים הרבה מאות פעמים על מזג אוויר. תחזית מזג האוויר, אתמול היה חם, היום אולי ירד גשם ומחר יחול או יתחיל שרב. זה מזג אוויר. אז מה ההבדל באמת בין מזג אוויר ואקלים? בואו נראה את הסרטון ונדבר על זה אחריו. בבקשה. שלום רב, שמי צחי וקסמן ואני חזאי בחברת החיזוי מטאוטק. תחום המטאורולוגיה תמיד ריתק אותי, עוד מהיותי ילד צעיר, רציתי תמיד לדעת איך חוזים את מזג האוויר, איך החזאי יודע מה יקרה מחר ובעוד שבוע. כדור הארץ הוא בכלל מנגנון מופלא, והוא מגוון במספר רב של אזורי אקלים, לדוגמה אזורים צחיחים ואזורים גשומים, אזורים טרופיים ואזורים יבשים יותר, וכל אזור ואזור קיבל איזשהו סוג מסוים של חיים בעקבות אותו מזג אוויר. כאמור, האקלים משפיע עלינו בכל תחומי החיים, אם זה בלבוש, אם זה בחומרי הבנייה, אם זה אפילו מעצב את התרבות שלנו. לא סתם אומרים שהישראלים הם בעלי מזג חם, כי כנראה המדינה החמה שלנו גורמת לכך. אנחנו כחזאים משתמשים במגוון מאוד רחב של נתונים, אם זה נתוני לוויין ונתונים שנמדדים בכל העולם, טמפרטורות בשכבות שונות באטמוספירה, כל מיני בלונים שמופרחים לאוויר על מנת לתת לנו כמה שיותר ידע מה שקורה באטמוספירה. וכל הנתונים האלה, שמדובר במיליוני נתונים, נכנסים לתוך מודל, מודל ממוחשב, שבעצם יש מספר קטן כאלה בעולם, אולי 5 או 6 מחשבי על, שהם אלה שמאגדים בתוכם את כל הנתונים, ובסופו של דבר, מה שאני מקבל כחזאי, אני מקבל מפות סינופטיות שבעצם מתארות את מבנה האטמוספירה ואת מבנה גושי האוויר בתוכה. כלומר, איך גוש אוויר קר או חם ילך וינוע באטמוספירה מיום ליום, משעה לשעה ומדקה לדקה. וכך למעשה אנחנו רוצים לפתור את התעלומה הזו שנקראת מזג אוויר. בתפקידי כחזאי אני מעביר תחזיות לגורמים שונים בארץ, אם זה לעיתונות, אם זה לערוצי תקשורת שונים, אחרים, רדיו, אפילו לתנועות הנוער, כאלה שמטיילים במדבר יהודה ופתאום נאלצים לעזוב את הטיול עקב איזשהו שיטפון פתאומי שעלול להיווצר שם, אז גם זו האחריות שמוטלת עליי. לעתים אפילו האחריות מגיעה למצב כזה ששדה התעופה בנתב"ג עלול להיסגר, ברגע שאני מצהיר על מזג אוויר מאוד קשה שעתיד לי להתרחש בשדה. למעשה אתם קמים בבוקר, מעניין אתכם בסך הכל אם לקחת מעיל או סוודר או חולצה קצרה. עליי מוטלת אחריות קצת יותר כבדה, כי אני בהתאם לתחזית, שדה התעופה עלול להיסגר ותנאי הטיסה עלולים להיות קשים מאוד, וזה עניין של חיים או מוות. לצד האחריות שמוטלת עליי, מזג האוויר מספק לי ריגושים והוא מאתגר אותי כל יום מחדש, כי עולם המטאורולוגיה, כידוע לכם, הוא משתנה כל העת, וכל דבר שקורה עכשיו משפיע על מה שיקרה גם מחר או מחרתיים, ובכך נותן לי עולם מלא ומופלא של מזג האוויר. אין ספק שלחזאי יש תפקיד מאוד מאוד חשוב. הוא מספר לנו כאנשים פרטיים, האם לקחת מעיל או סוודר מטריה, או לנעול סנדלים או מגפיים. אבל יש לו גם תפקיד חשוב מאוד בכל מה שקשור לתחזית מזג האוויר, בשדות תעופה, הצבא,
בישראל מאוד מאוד חשוב לו לדעת מה הולך, איך הולך להיות מזג האוויר בעתיד, כדי להכין מחר, מחרתיים, את אימונים של חיילים. אבל במזג אוויר אנחנו מדברים על מה שהיה אתמול, מה שקורה היום ומה שיהיה מחר, תחזית מזג האוויר. כל הנתונים האלה שהחזאים מודדים בכל מיני אמצעים, וראיתם, אם זה לוויין, אם זה בלון שמעלים למעלה, אם זה שבשבת של רוח, או מד מיוחד שמודד את כמות המשקעים שיורדת, כל הנתונים האלה נאספים ומתורגמים לממוצעים שנתיים. וכאשר יש לנו ממוצעים שנתיים, אנחנו מדברים על אקלים, ואתם חיים באקלים ים תיכוני, שאומר שיש שתי עונות עיקריות, עונת חורף עם משקעים, ועונת קיץ ללא משקעים. אבל האם בחורף ביום מסוים ירד גשם או לא, האקלים לא יכול להגיד ולנבא מראש. את זה אומרים לנו החזאים. אז יש לנו כאן הכללה של נתוני מזג אוויר במקום מסוים לאורך תקופה ארוכה, וכך אנחנו מקבלים את התיאור של האקלים, את מאפייני האקלים. איך אנחנו מודדים? מהם מאפייני האקלים? איך אנחנו מודדים אותם? אנחנו מדברים על טמפרטורה מקסימום בעונה או בחודש מסוים. אנחנו יכולים לדבר על טמפרטורה מקסימום שנתית בכל הארץ, מה הטמפרטורה בישראל. כמו שיש טמפרטורה מקסימום, יש טמפרטורה מינימום. אנחנו יכולים לבדוק את טמפרטורת המקסימום ביום מסוים בצהריים, בדרך כלל זה מגיע לשיא, ולבדוק בלילה לפנות בוקר את הטמפרטורת מינימום. נתונים מאוד מאוד חשובים. ניתן לחשב את משרה הטמפרטורה, כמו שאתם רואים כאן. משרה הטמפרטורה זה טמפרטורה מקסימום פחות טמפרטורה מינימום. למה זה חשוב לבני אדם? כי בני אדם רוצים לדעת מה יהיה הפער בין הטמפרטורות הגבוהות מאוד לטמפרטורות הנמוכות מאוד. ככל שהפער הזה הוא מאוד מאוד גדול, זה אומר שהחורף הוא קר וקיצוני, ובקיץ הפוך, חם מאוד, ולכן בני אדם רוצים לדעת את הנתונים האלה מראש כדי לחשב הלאה את הנושא של החקלאות, הכלכלה, התיישבות, כל הדברים האלה מושפעים על ידי אקלים. כמות משקעים, כל כך חשוב לדעת כמה גשם או כמה משקעים, שזה הברד, שלג, טל, גשם, הולכים לרדת במשך עונה ובמשך השנה. גם זה מאוד מאוד חשוב לנושא של התיישבות, לנושא של חקלאות. תפרוס את המשקעים. תפרוס את המשקעים זה איך המשקעים מתפרסים לאורך השנה. האם יורד גשם כל השנה, כמו שקורה למשל באזור האקלים הטרופי על חגורת קו המשווה? האם הגשם יורד רק בחורף, כמו בישראל באקלים ים תיכוני, או האם הגשם יורד רק בקיץ, כמו שיש לנו באקלים שהוא אקלים מונסוני, טרופי בעל עונת יובש? לחות, האם הלחות גבוהה, כמות עדי המים באוויר? האם אנחנו נצא החוצה והלחות תהיה גבוהה ואנחנו נזיע ויהיה לנו מאוד מאוד לא נעים? או כשאנחנו נצא החוצה יהיה חם, כמו באילת, אבל הלחות תהיה נמוכה מאוד. ואז הזיעה שלנו תיפלט מיד לאוויר מסביב והוא יקלוט אותה. אנחנו לא נרגיש את תחושת ההזעה על הגוף שלנו. זה מה שקורה באזור מדברי או באילת. רוחות, מאין מגיעים הרוחות, כיוון הרוחות. המהירות של הרוח, מאוד מאוד חשוב לנו לדעת את זה. האם הרוח היא רוח שמגיעה מהים, ואולי בחורף היא תוכל להביא איתה גושי אוויר עם מדי מים וירד גשם. האם הרוח מגיעה אלינו מכיוונים אחרים? בישראל למשל, מהמזרח, זה אומר שזה מאזור מדברי, ואז הרוח תהיה יבשה וחמה. ולחצי אוויר שאנחנו רואים בדבר מאוד מעניין, במפה סינופטית, תכף נתייחס לזה. אז אתם רואים כאן בתמונות, למשל, התמונה כאן למטה, שבשבת רוח, שמודדת לנו את כיוון הרוח ואת העוצמה שלה. בואו נכיר את זה קצת יותר לעומק. את הנתונים של האקלים אנחנו מתרגמים למפות. כאן אתם רואים, למשל, ינואר, בחצי הכדור הדרומי, חם. איך אנחנו רואים את זה? קודם כל, בואו נראה איך נראית מפה. אנחנו קוראים תמיד את הכותרת שלה. תפרוס את טמפרטורות בעולם בחודש ינואר. כאן המקרא שלנו,
כאשר ככל שזה יותר צהוב כתום, הטמפרטורה יותר גבוהה. ככל שזה לכיוון התכלת סגול, הטמפרטורה מאוד נמוכה. מה שאנחנו רואים כאן, שבינואר חם מאוד בחצי הכדור הדרומי. ובאמת, בחצי הכדור הדרומי שורר קיץ. בינואר, פברואר, שאצלנו, כמו שאתם רואים, אנחנו חלק מהחצי הכדור הצפוני, הנה ישראל נמצאת כאן בפינה הזאת, קר ושורר חורף. הפוך, אם אנחנו ניקח את הנה הכותרת שלנו, תפרוס את הטמפרטורות בעולם ביולי, בחצי הכדור הדרומי קר, אתם רואים כאן את אנטרקטיקה, פתאום היא מופיעה לנו בערכים של מתחת לאפס, מינוס 20, מינוס 30. לעומת זאת, החצי הכדור הצפוני ביולי הרבה יותר חם, כי קיץ בחצי הכדור הצפוני. לגבי משקעים, כמו שאתם רואים, יש כאן דוגמאות שונות של משקעים. משקעים זה שם כולל לכל מה שיורד, כן? מה שאנחנו קוראים, מה שמגיע מהענן, או בשפה שלנו, מגוש אוויר לח שרווי בעדי מים. אם הטמפרטורות נמוכות מאוד, אנחנו יכולים להגיע לשלג או לברד. אם הטמפרטורות קצת יותר גבוהות, בתוך גוש האוויר הזה ירד אלינו גשם. אז אתם רואים כאן דוגמאות לעננים, בסיס הענן, החלק התחתון שלו. עד לאיזה גובה יכולים להגיע עננים? מעניין מאוד. אתם רואים כאן ענן ערמה שקוראים לו קומולוס, קומולוס זה ערמה, הוא יכול להגיע גם ל9-10 קילומטר. כן, תחשבו על זה. בפעם הבאה שתטוסו לאן שהוא, ותמריאו בחורף, נגיד, מתוך העננים, אתם תראו שהמטוס מכוון את עצמו מעל העננים, כדי שיוכל לטוס באופן בטוח וחלק. אז העננים שלנו יכולים להגיע גם לכמה קילומטרים, 9-10 קילומטר. בואו נראה איך נוצרים עננים, איך קורה התהליך הזה באיזשהו סרטון קצר. בבקשה. אגם, איפה את? אני מחכה לך כבר חצי שעה. היי שדה, אני פה, בדיוק כמו שקבענו, ליד האגם. קבענו ליד השדה, אגם, לא ליד האגם. למה זה תמיד צריך להיות קשור בך? טוב, טוב, אני אבוא. תהנה בינתיים מהשמש. איזה יום מקסים, מה השדה? שמש? יורד עליי גשם זלפות, על מה את מדברת? גשם? וואו, כנראה שבאזור שלך יש תנאים להיווצרות עננים. כן, כנראה. עננים נוצרים כשגוש אוויר עולה לגובה. תוך כדי העלייה למעלה, גוש האוויר מתקרר, וכמות עדי המים שמסוגל להכיל יורדת. אם גוש האוויר מתקרר מספיק, הוא מגיע למצב של רוויה, מצב שבו עדי המים מתאבים והופכים לטיפות קטנות של מים ולגבישי קרח, ואז נוצר ענן. כשעוד ועוד טיפות נוצרות, הענן גדל, וכשהטיפות כבדות מספיק, הן נופלות לקרקע כטיפות של גשם. כמויות המים שנישאות בתוך העננים הן עצומות. ענן קטן נושא מיליוני ליטרים של מים. חלקם יגיע לקרקע וחלקם יתעדה שוב אל האטמוספירה. תודה לך גשם. תודה לכם עננים יקרים. יש כמה תהליכים אפשריים שגורמים לאוויר לעלות. תהליך אחד מתרחש כאשר השמש מחממת את האדמה. האדמה החמה מחממת את האוויר שמעליה, והאוויר החם מתחיל לעלות למעלה. אוויר גם עולה אם הוא נתקל באזור הררי. ההר לא משאיר לאוויר ברירה אלא לעלות למעלה. עקב העלייה לגובה, האוויר מתקרר, עדי המים מתאבים ונוצר גשם. ויש עוד סיבות לעלייה של אוויר, למשל שקע ברומטרי. אזור של לחץ אוויר נמוך ששואב אוויר אל המרכז שלו, ומשם האוויר עולה למעלה ומתקרר. אגם, את מגיעה? אני רוצה כבר לצאת לטיול. כן, אני בדרך. להביא לך משהו? מגבת. ראיתם בסרטון שהדבר הכי חשוב בתהליך של היווצרות ענן זה התאדות ממקור מים גדול, שזה ים גדול כמו ים התיכון, או אוקיינוסים.
וגם לאורך הסרטון יכולתם לראות איך גוש האוויר הזה, שבשפה הרגילה שלנו קוראים לו ענן, גוש האוויר הזה, כשהוא מגיע לאיזשהו מחסום טופוגרפי, הוא מתחיל לעלות ולהתקרר, ואז הסיכוי להיווצרות משקעים, גשם, שלג, הרבה יותר גבוהה. אנחנו נראה את זה בחלק השני של השיעור, חשוב לי שתזכרו את זה. אז אם אנחנו מסתכלים על מפת המשקעים העולמית, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. בואו נראה רגע את כדור הארץ. שוב, אנחנו קוראים את הכותרת מפת המשקעים העולמית, אנחנו מסתכלים על המקרא. ככל שהצבע של התכלת הופך ליותר ויותר כהה, כמות המשקעים הרבה יותר גדולה. צהוב זה כמובן כמות משקעים מאוד נמוכה, ואנחנו כבר רואים או יודעים להגיד שאנחנו מדברים על אזור מדברי. שימו לב לקו המשווה. סביב קו המשווה יורדת כמות משקעים מאוד מאוד גדולה. אנחנו נראה בהמשך למה זה קורה. זה מאוד מעניין. כאן אני רוצה רק להראות לכם את הצבע הצהוב הזה, צפון אפריקה. רואים? זה אפריקה, אפריקה, ים תיכון, יש לנו כאן את אירופה, ככה תזכורת, אסיה, אמריקה. סביב, באזור צפון אפריקה, יש לנו כאן מדבר, המדבר הכי גדול בעולם, מבחינת שטח רצוף, זה מדבר סהרה. מצרים, למשל, היא חלק ממדבר סהרה. כנה לגבי סיני. אנחנו נמצאים כאן על הקצה. אתם רואים כאן אותנו פתאום ככה, הפצפונים האלה, כאן, והחלק הדרומי שלנו הוא חלק מאותו אזור מדברי, וזה הנגב. אנחנו נדבר עליו קצת אולי בהמשך, אבל בואו נראה, נתקדם הלאה. במאפייני אקלים יש לנו גם לחץ אוויר. לחץ אוויר זה עמוד האוויר שנמצא מעלינו. ככל שאנחנו במקום יותר גבוה, שימו לב לתמונה שמופיעה כאן, לחץ האוויר יותר נמוך. ככל שאנחנו יורדים יותר בגובה, לחץ האוויר גבוה. וחשוב לי מאוד רק שתדעו שיש לנו על פני כדור הארץ אזורים בלחץ אוויר שונה. ולחץ האוויר השונה הזה יוצר לנו תנאי אקלים שונים וסוגי אקלים שונים. בואו ככה נסכם ונראה לגבי לחץ אוויר. אחד הגורמים ללחץ אוויר שונה זה קרינה מהשמש. קרינה מהשמש נקלטת על כדור הארץ שלנו באופן שונה. יש מקומות שבהם הקרינה יותר חזקה, ויש מקומות שהקרינה היא יותר חלשה. ולכן יש לנו אזורים יותר חמים, בעיקר זה סביב קו המשווה, באזורים שהטמפרטורה שלהם נמוכה. אנחנו אומרים שהם יותר קרים באזור הכתבים. זה עוד סיבה לכך שיש לנו אזורים בלחץ אוויר שונה. כשיש לחץ אוויר שונה, מכאן אנחנו מדברים בשפה שלנו הפשוטה על רוח. מאוויר זורם מלחץ אוויר גבוה לאזור בלחץ אוויר נמוך, ונוצרת לנו כאן מערכת רוחות עולמית. אז כל הדברים האלה יוצרים לנו סוגי אקלים ואזורי אקלים שונים על כדור הארץ. הנה, חזרנו ללחץ האוויר שלנו במפה הסינופטית. מפה שאנחנו רואים אותה הרבה פעמים בחדשות, שמדברים על מזג האוויר. לא נסתבך יותר מדי, רק נסתכל כאן. חשוב לי שתזהו את הים התיכון ואת ישראל. הנה צפון אפריקה, ופה אנחנו רואים מאוד מאוד בולטת את איטליה, שיוצאת ככה מתוך יבשת אירופה. כל מה שמופיע בשין זה שקע. אזור בעל לחץ אוויר נמוך, וכמובן מה שמופיע בריש זאת רמה. הרוח נושבת מאזור בעל לחץ אוויר גבוה לאזור בעל לחץ אוויר נמוך, בדיוק כמו שמים זורמים מהמקום הגבוה אל המקום הנמוך. זה לגבי לחץ האוויר שמשתנה על פני כדור הארץ. הנה אנחנו רואים את זה כאן יפה, אזור בעל לחץ אוויר גבוה, כן, ממנו יש נשיבה של גוש אוויר, שאנחנו קוראים לנשיבה הזאת רוח, במילים פשוטות, אל לחץ האוויר היותר נמוך. ויש לנו כאן כל מיני מכשירים שמודדים לנו את כיוון הרוח ואת העוצמה שלה. התמונה המעניינת הזאת, אתם רואים מהוואי, מראה לנו שבאזור הזה, אתם רואים מה קרה לעץ? העץ התפתח בכיוון אחד מאוד מאוד מוזר, ואנחנו יכולים להסיק שרוח קבועה במשך כל השנה נושבת
מכיוון אחד אל כיוון שני, וכתוצאה מזה העץ מתכופף ומתפתח עם כיוון הנשיבה של הרוח. מאפיין מעניין נוסף זה הלחות. הלחות זה כמות עדי המים שבאוויר, לחות גבוהה גורמת לנו להזיע ואי נוחות, לחות נמוכה פחות. הלחות שלנו מגיעה מהים, ולכן אם אנחנו גרים במישור החוף בקיץ, גם חם לנו וגם הלחות מאוד מאוד גבוהה. כנ"ל זה בכל האזורים בעולם ליד ים או אוקיינוס גדול. ואם אנחנו מתרחקים מהים, הלחות הולכת ויורדת. בואו נסכם לרגע את מאפייני האקלים, ככה באופן כללי, ואז נסתכל על קלימוגרף. אז יש לנו ככה, יש לנו מאפיינים של משקעים. אנחנו רוצים לדעת איזה משקעים יורדים, מתי הם יורדים במשך השנה, עונה אחת או כל השנה, וכמות משקעים. זה מאוד מאוד חשוב. הטמפרטורות, אנחנו רוצים לדעת את הטמפרטורה הממוצעת של המקסימום במקום מסוים, וטמפרטורה מינימום. ההפרש ביניהם נותן לנו את משרה הטמפרטורה. ככל שהמשרה יותר גבוה, האדם צריך לתכנן, לחיות במקום שהוא קר מאוד בחורף וחם בקיץ. כן? זה מאוד מאוד חשוב. רוחות, עוצמת הרוחות, כיווני הרוחות, דבר מאוד חשוב. והלחות, האם הלחות היא גבוהה או נמוכה. גם זה חשוב לנו. בואו נסכם את החלק הזה של השיעור, ככה נזכיר לכם משהו שאני מניחה שנתקלתם בו, ואם לא, אתם תתקלו בו, מאוד יכול להיות שלמדתם עליו, את מאפייני האקלים החשובים שהם טמפרטורה ומשקעים, אנחנו יכולים לראות בתוך גרף אקלימי, שאנחנו קוראים לו קלימוגרף, אוקיי? הקלימוגרף, ככה תזכורת קצרה, בנוי, כן? מהאות חטא הפוכה, למטה אנחנו רואים תמיד, תמיד את החודשים, 12 חודשים במשך השנה. במקרה הזה כאן אנחנו רואים בצד ימין את הטמפרטורה, ובצד שמאל את המשקעים, כמות המשקעים. זה לפעמים יכול להשתנות, ולכן אתם מסתכלים על גרף ובודקים איפה הטמפרטורה ואיפה המשקעים. תראו איזה הבדלים בקלימוגרף יש לנו בין תל אביב לבין אילת. אז ככה, בואו נראה. העמודות מציינות לנו את המשקעים. כמה משקעים יורדים בכל חודש? למשל, בחודש ינואר אני מסתכלת ואני רואה זה קצת מעל 120 מילימטר בחודש. אוקיי? בואו נראה דצמבר. אני מסתכלת על דצמבר. אני לא הולכת ככה לטמפרטורה למה שקרוב, אלא אני הולכת ואני רואה שבדצמבר יורדים כ-90 מילימטר גשם. כמה גשם יורד ביולי? אפס. אין לנו עמודה מעל האפס. בואו נעבור לטמפרטורה. הגרף של הטמפרטורה מראה לי את הטמפרטורה בכל חודש. אני מסתכלת, טמפרטורה ממוצעת, אני עולה אל הגרף. במקרה הזה יולי, טמפרטורה מקסימום, בסביבות ה-26 מעלות. בואו נראה טמפרטורה מינימום, איפה יותר קר, בדצמבר או בינואר, נראה לי שבינואר, ואני הולכת לעמודה שמראה את הטמפרטורה, ואני רואה שהטמפרטורה היא בסביבות 13 מעלות, כן? בחודש ינואר ממוצעת. אני יכולה לחשב את ההפרש בין הטמפרטורה מקסימום לטמפרטורה מינימום, ולראות מה המשרה ההפרש ביניהם. אבל בגדול, תסתכלו, מה ההבדל בין אילת לתל אביב? איפה יורד יותר גשם? משקעים? בוודאי, אנחנו רואים בתל אביב את העמודות. איפה הטמפרטורה יותר גבוהה? בוודאי, באילת. אנחנו הולכים ורואים שהטמפרטורה היא 32, קרוב ל-33 מעלות באילת, שאין בה כמעט משקעים. ולכן קל לנו מאוד מאוד לזהות שתל אביב היא באקלים ים תיכוני, ואילת באקלים מדברי. אנחנו נמשיך אחרי ההפסקה.
שלום. נחמד שחזרתם אלינו לחלק השני של השיעור בנושא אקלים. אנחנו בחלק הזה נדבר על דבר מאוד מאוד חשוב שנקרא גורמי אקלים. מה גורם לזה שבמקומות מסוימים יהיה חם, במקומות אחרים יהיה קר? כבר ראינו במאפיינים של האקלים בחלק הראשון שזה קורה כל הזמן. אבל יש לנו כמה גורמים מאוד מאוד מעניינים, בואו נכיר אותם. אני מציגה אותם באופן כללי ואחרי זה ניכנס לעומק של כל גורם. גורם ראשון זה קו הרוחב. המיקום של מדינה, כן, באיזה יבשת המדינה נמצאת, על קו הרוחב. האם המדינה נמצאת באזור קו המשווה, שם אנחנו כבר יודעים שיותר חם, או היא נמצאת בקו רוחב יותר גבוה, 50 מעלות רוחב, 60, 70, שם הרבה יותר קר, אנחנו תכף נראה את זה. עלייה בגובה. כבר ראיתם גם בסרטון שראינו בחלק הראשון, שגוש הענן מתחיל לעלות בגובה והוא מתקרר, הטמפרטורה יורדת והסיכוי למשקעים הרבה יותר גבוה. אנחנו נראה את זה גם בהמשך. קרבה לים, מה אמרנו? מי שקרוב לים, מישור החוף, לח, הלחות מאוד מאוד גבוהה. זה אחד ההבדלים בין מי שקרוב לים ומי שרחוק מהים, נראה גם הבדלים נוספים. יש לנו עוד גורם אחד מאוד מאוד מעניין שנקרא הכיוון של המדבר. מדבר בצל גשם, אנחנו נכיר את המושג הזה מאוד מעניין, וגורם נוסף עולמי שנמצא באוקיינוסים, וזה זרמי ים, נכיר את זה גם, זה משהו מאוד מאוד מעניין, נצא לדרך. הגורם הראשון העולמי הכי הכי חשוב, זה המיקום שלנו על קו הרוחב. אם כדור הארץ היה משטח אחד ישר, הקרינה עליו הייתה אחידה, כמו שאנחנו רואים כאן ביור א', מצד שמאל. אבל הכדור שלנו הוא לא משטח ישר, אלא הוא עגול. ולכן חלק מהאזורים, בעיקר החלק הפנימי של כדור הארץ, מה שאני קראתי קו המשווה, מקבל את קרינת השמש הרבה יותר מהר ובעוצמה יותר חזקה, לעומת מי שנמצא בכתבים, כמו שאתם רואים, וקרן השמש צריכה לעבור מרחק יותר גדול כדי לפגוע בכדור הארץ. גם קרן השמש פוגעת בזווית חדה, והקרינה שלה מתפזרת יותר, אז פחות חם, לעומת קרן שמש שפוגעת באזור המשווה בזווית של 90 מעלות או סביב ה-90 מעלות. וזה הגורם המשמעותי שיוצר לנו מערכות לחץ והבדלים בסוגי אקלים על פני הכדור. את המפות האלה כבר ראיתם, בואו נראה אותם עוד פעם ביחד. יש לנו הבדלים בטמפרטורה בהתאם לקרינת השמש. בואו נסתכל עכשיו רק על אזור קו המשווה, שימו לב. בקו המשווה בינואר הטמפרטורה גבוהה, כתום. בואו נעבור ליולי באזור קו המשווה. אותה הטמפרטורה. האזור הזה מקבל אותה קרינת שמש לאורך כל השנה, ולכן חם שם תמיד. לעומת זאת, אזור הכתבים, קוטב צפוני או צפון אירופה, סיביר, צפון קנדה, גרינלנד, האזורים האלה, בינואר הטמפרטורות נמוכות מאוד, וכאן אנחנו רואים ביולי הטמפרטורות גם נמוכות מאוד, באזור הקוטב הדרומי, אנטארקטיקה. שנייה, אני חוזרת רגע להראות לכם ולהזכיר לכם שהכדור שלנו לא עומד ב-90 מעלות, הוא עומד בנטייה, בזווית, ולכן יש לנו הבדלים בין עונות השנה. למה יש עונות שנה? כי הכדור שלנו נוטה, הוא לא עומד בחלל באופן של 90 מעלות, אלא בנטייה. אז בואו נסכם לרגע את המיקום על קו הרוחב. המיקום על קו הרוחב אומר דבר מאוד מאוד פשוט. מי שנמצא באזור, הנה קו רוחב 0 שלנו, אתם רואים? בקו רוחב 0, יהיה לו את האקלימים, סוגי האקלים בצבע אדום ורוד, שזה אקלים טרופי, שזה אומר חם, ובאופן כללי יורד הרבה גשם. אחרי זה, אם אנחנו מתרחקים לקווי רוחב של 20, 25, 30, גם בחצי הצפוני וגם הדרומי, אנחנו מגיעים לאקלים יותר חם, האקלים המדברי.
ואנחנו רואים את ההבדלים האלה ככל שאנחנו מתרחקים מאזור קו המשווה. אפשר לראות כאן אזור אקלים ממוזג, כן? באזור אקלים קוטבי אנחנו מוצאים גם באנטרקטיקה וגם בקוטב הצפוני. אז המיקום שלנו על קו הרוחב אומר לנו איזה אקלים הולך להיות שם. באופן כללי זה הגורם המרכזי העולמי. בישראל קו הרוחב מאוד מאוד חשוב לנו, כי בדרום אנחנו נמצאים סביב קו רוחב 30, שזה חלק מרצועת המדבריות העולמית, ולכן הנגב שלנו הוא מדברי, ופחות או יותר מאזור, מהקו של אשקלון, עזה, קריית גת, צפונה, אנחנו מגיעים לאקלים ים תיכוני. אנחנו עוברים לקו רוחב 31, 32, 33, אז אקלים ים תיכוני ואקלים מדברי. קו הרוחב קובע שיהיה לנו כאן בנגב מדבר. ואקלים ים תיכוני, כשאנחנו הולכים יותר צפונה. אנחנו רואים כאן אזור מעבר מעניין, אקלים שאנחנו קוראים לו אקלים צחיח למחצה. הוא חם, אבל הוא לא, יש בו קצת יותר משקעים, הוא לא ממש מדברי. יש בו קצת יותר משקעים, בין 200-300, אפשר אולי לגדל חיטה, אפשר לגור שם. ובאמת, אתם יודעים שבאר שבע, ורוב האוכלוסייה של הנגב, יושבת בקו הזה של צפון הנגב. אז זה לגבי קו הרוחב. בואו נכיר את הגורם השני, העלייה בגובה, וכבר ראינו אותו בחלק הראשון. ככל שעולים בגובה, הטמפרטורה יורדת. ואם הטמפרטורה יורדת, יש לנו סיכוי להיווצרות משקעים. גוש הענן מגיע לערכי טמפרטורה נמוכים שמאפשרים לאדי המים להפוך לטיפות שהן מספיק כבדות, שהן תוכלנה לרדת כגשם. אם הטמפרטורה מאוד נמוכה, אנחנו נגיע גם לברד או לשלג. אז זה המשמעות של עלייה בגובה. אנחנו יודעים שבאזורי ההרים יותר קר. ירושלים, למשל, לעומת תל אביב, בירושלים כמות המשקעים יותר גבוהה והטמפרטורות יותר נמוכות. זה הגורם המקומי שנקרא עלייה בגובה. בואו נעבור לגורם השלישי. הגורם השלישי זה קרבה לים או אוקיינוס גדול. אנחנו קוראים לו, בשפה שלנו, מרחק מהים. ככל שאנחנו קרובים יותר לים, כן, הים הוא גורם ממתן של הטמפרטורה, אנחנו לא נגיע לטמפרטורות מאוד מאוד קיצוניות. אם אנחנו מתרחקים מהים, אנחנו נגיע כאן לטמפרטורות קיצוניות. בנוסף לכך, הים הוא הגורם שיוצר לנו את המשקעים. זוכרים, אמרנו, עננות, איך נוצרים עננים? אני צריכה עידוי מהים. עדי מים שעולים לטמפרטורה מספיק גבוהה שנמצאת לנו ברום, באטמוספירה, כדי שאולי ירד גשם. ולכן מי שקרוב לים, כמות המשקעים שלו גדולה, וכשאנחנו מתרחקים, כמות המשקעים הולכת וקטנה. ואם אתם מדברים בארץ שלנו, זה מאוד מאוד חשוב שתדעו, ים או אגם כמו כנרת או מפרץ אילת, ים סוף, אין להם משמעות. אנחנו זקוקים כאן לים גדול מאוד, בעיקר אם אנחנו מדברים על הים התיכון ועל האוקיינוסים הגדולים בעולם. אז הגורם הזה נקרא מרחק מהים. גורם רביעי מאוד מאוד מעניין, אנחנו קוראים לו כיוון המדרון. שימו לב למה שקורה כאן, כן? כאשר גוש אוויר שמכיל עדי מים מגיע מהים, אנחנו רואים אותו כאן, קוראים לו ענן. אנחנו קוראים לו גוש אוויר שהוא רווי בעדי מים, הוא יכול להוריד גשם במישור החוף. אבל כאשר הוא עולה לאזור ירושלים, לאזור הגליל, לכל הרצועה של ההרים של יהודה ושומרון בישראל, שדרת ההר, כמו שאנחנו רואים כאן, הוא עוד יותר מתקרר והוא יכול להוריד שוב גשם או שלג. כאשר גוש האוויר הזה מתחיל לגלוש, לרדת במדרון שלא פונה לים, תמיד זה יהיה המדרון שלא פונה לים. יש לנו כאן מדרון שפונה לים, כן? מסמנים לנו אותו כירוק, עם צמחייה, עם עצים, לעומת המדרון שלא פונה לים, שהוא חום בגלל שהוא יבש ואין בו צמחייה. הגוש האוויר מתחיל לגלוש כלפי מטה, וכשהוא גולש הוא מתחמם,
הוא מתפוגג. אין לנו יותר עננות ולא יורד גשם. ולכן למדבר כזה בכל המקום בעולם אנחנו קוראים מדבר בצל גשם. הגשם יורד כאן על ראש ההר או במדרון שפונה אל הים, והוא לא יורד במדרון שאינו פונה אל הים. בארץ מדבר יהודה זה מדבר בצל גשם, אבל התופעה הזאת קיימת בהרבה מאוד מקומות בעולם. בואו נראה את זה בסרטון. בבקשה. This is a free exercise for geology. It's about a weathern type thing. It's called a game about orographic lift, which can cause orographic precipitation along the windward side of a mountain, and on the other side of the mountain we see rain shadow area in which mostly deserts are allowed. For example, we can see this in California. Okay, I'm gonna press start now. The prevailing wind is in this direction. The leeward side is this area, of course. Warm ocean is what is also needed. A rain shadow, this is this area where mostly we see deserts. Warm moist air is what we see here after the evaporation, and this here we see evaporation of the warm ocean water, condensing water vapor, that's what we see here, it's caused by the rising air which needs to rise because the mountain is there. Warm dry air is what we see on the leeward side of the mountain, because the cold air here, it drops its precipitation, so it gets dry and gets over the mountain, then it has a descending movement and that causes it to warm up. Here we see orographic precipitation, which causes a lot of nice and big vegetation on the windward side of the mountain. This warm wind is called warm fern wind on the rain shadow area. Dry cold descending air after the mountaintop. And this is the windward side. You see it's now a mountaintop. Okay, you can play this game yourself. Look in the description of this video to find a link to the game. Thank you for watching the video. Please don't forget to subscribe to my channel. If you're interested, ראיתם בסרטון איך הצד שפונה אל הים יש עליו ירוק, צמחייה ירוקה. לעומת זאת, הצד שלא פונה לים, מדבר מוחלט. זה היה הגורם הרביעי שלו, איך קראנו לו? מדבר בצל גשם. הגשם יורד קרוב מאוד, אבל הוא לא יורד על המדרון שלא פונה לים. הוא יורד למעלה על ההר או במדרון שפונה אל הים. הגורם האחרון שלנו הוא גורם מאוד מאוד מעניין, שקוראים לו זרמי ים. אנחנו מדברים פה רק על אוקיינוסים גדולים. כמו שאתם רואים כאן על המפה. אוקיינוס שקט, בואו נכיר אותו. אוקיינוס שקט משני הצדדים, אוקיינוס אטלנטי, בין יבשת אמריקה לאפריקה ואירופה. ואנחנו רואים כאן שני חיצים בצבעים שונים, כן? הצבע הראשון, אדום, זרמי ים חמים, כמו בברז. זרם ים חם מתחיל באזור קו המשווה, כן? והוא זורם לעבר הכתבים. הזרם ים חם הזה הוא מאוד מאוד מעניין. נכון שהטמפרטורה שלו לאט לאט יורדת, אבל כשהוא מגיע כאן לאזור הזה של בריטניה, כאן אתם רואים, צפון אירופה, צפון מערב אירופה, אפילו שהוא בטמפרטורה של 7-8 מעלות, 5 מעלות, הוא לא נותן לים לקפוא. זה אזורים שבחורף הים היה צריך לקפוא. ולכן
הזרם ים החם מעודד המשך התעדות ומשקעים. הוא ממתן את הטמפרטורה. עוד פעם, זרמי ים חמים, תמיד אתם רואים באזור קו המשווה, מתחילים מקו המשווה וזורמים לעבר הכתבים. והם מעודדים היווצרות משקעים. לעומת זאת, זרם ים קר, לעומת זאת זרם ים קר, מתחיל תמיד מאזור הכתבים. הוא תמיד מתחיל מאזור הכתבים, והוא נע לעבר, כמו שאתם רואים כאן, הוא נע לעבר קו המשווה. זרם ים קר לא נותן לים, לאוקיינוס הגדול, להתעדות. הוא כל הזמן מביא מים יותר קרים. וכתוצאה מכך, תופעה מאוד מעניינת, ביבשה שלידו הוא עובר נוצר מדבר. יבשה ליד ים צריך להיות במשקעים, צריך להיות אקלים מתון. אבל במקרים שבהם, כמו שאנחנו רואים כאן, באזור של פירו, בדרום אמריקה, או במדבר נמיב, ליד נמיביה, כאן, בדרום מערב אפריקה, אנחנו רואים מדבר. זה תופעה מאוד מאוד מעניינת שנקראת זרמי ים. אז יש לנו ככה, אם אני מסכמת את כל שני החלקים שלנו, אנחנו לקראת סיום. מאפייני אקלים, אנחנו מודדים בעזרת משקעים, הפיזור של המשקעים לאורך השנה, טמפרטורה מקסימום ומינימום, חשוב לנו לדעת, המשרה, ההפרש בין טמפרטורה מקסימום ומינימום, גם חשוב לנו כבני אדם לדעת את זה. זה נקרא משרה טמפרטורה, ולדעת עונות שנה, מתי יורד גשם, מתי לא, איך להתארגן, איזה גידולים לגדל בחקלאות, איפה להתיישב, מאוד מאוד חשוב. גורמי האקלים שלנו, כן, מנינו חמישה גורמים. רוחב גיאוגרפי, מרחק מהים, עלייה בגובה, כיוון המדרון, המדרון שקראנו לו צל גשם, וזרמי ים חמים וקרים. כל הגורמים האלה משפיעים לנו על סוג האקלים במקום מסוים. לקראת הסיום, בואו נראה רגע תרגול מעניין. על המפה הזאת, אנחנו רואים כאן את לונדון, לונדון, כן, הבירה של בריטניה, ואנחנו רואים כאן את קוויבק, קוויבק בקנדה, אוקיי? על אותו קו רוחב, לונדון אפילו אולי טיפה יותר צפונית, צריך להיות אותו סוג אקלים. ואנחנו רואים שבאנגליה, בלונדון, כן, יש לנו אקלים ממוזג, סובטרופי, אנחנו רואים כאן את הצבע הירקרק הזה, סובטרופי גשום, שהוא נחשב לחלק מהממוזגים החמים יותר. לעומת זאת, קוויבק על הכחול נמצאת באקלים ממוזג קר. קר. למה בקוויבק, על אותו קו רוחב, יש לנו הבדלים לעומת לונדון? אפשר לראות כאן שני הסברים. אחד, קוויבק יותר רחוקה, קצת יותר רחוקה מהים, לעומת לונדון שנמצאת על הים. ואמרנו, מי שקרוב לים, יותר משקעים, הים משפיע על טמפרטורות יותר מתונות, משרת טמפרטורה יותר נמוך לעומת קוויבק. הגורם הנוסף, אם אני אחזור רגע אחורה, יש לנו כאן, האזור הזה, ליד קוויבק, אתם רואים כאן, כן, אמריקה הצפונית, זרם ים קר. לעומת זאת, כאן ליד בריטניה, יש לנו זרם ים חם. וזרם הים החם הזה יוצר באנגליה ומאפשר לה ליהנות מאקלים בחורף ממוזג יותר ופחות קר, הרבה פחות קר. יש לנו כאן מטלות לתרגול בעזרת ספר הלימוד שלכם, כדי לראות הבדלים בין סוגי אקלים במקומות שונים בעולם. תוכלו לתרגל את זה. אני מודה לכם על הקשבה. תודה רבה ולהתראות.